שאלה ראשונה, מה ההדגשה המיוחדת של מין הזין ומין החטא של הרשימות? לעומת מין הדלת והאי, שגם שם ראינו פירוט בנור הזך של הרשימה שיצאה לתגין, והוראיו של הרשימה שנשארה באור האב הכללי. שאלה שנייה, הגדר את המין התת של הרשימות והסבר הגדרה זו. שאלה שלישית, כיצד אפשרי, אם בכלל, שגם אור הזך של הרשימה דמלכות תאיר ביסוד, וגם אור הזך של הרשימה דיסוד תאיר בו? עד כאן היום, תודה.